בימים הללו שאנחנו נמצאים, ימי החנוכה, זה ייתן לנו גם תמונה אמיתית. אחד הדברים שיש לאדם בחיים שלו, התמודדויות, מי לא מתמודד? אפילו ילד קטן מתמודד, אפילו תראה ילד קטן שנולד, יש לו את ההתמודדויות שלו, הוא רעב, הוא בוכה, יש לו את ההתמודדויות שלו, הוא גדל, אז הוא מתמודד עם הליכה, הוא הולך והוא נופל והוא בוכה. כל אדם בכל גיל יש לו את ההתמודדויות שלו, יש גיל של ילדות, יש גיל של נערות, יש קדימה, ויש גם את ההתמודדויות אפילו של הזקנה של האדם. כל החיים הם התמודדות אחת גדולה. אין דבר כזה אדם שסתם זורם, אין דבר כזה. החיים בנויים התמודדות, וההתמודדות היא למעשה בונה את האישיות של האדם. עצם ההתמודדות, עצם הקושי, עצם המלחמה שלך, היא זו שבונה את האישיות שלך והופכת אותך להיות מחושל. איך אומרים החבר'ה? מה שלא הורג, מחשל אותך. אז צריכים ללמוד ולדעת שרבותיי, לא מתים. מקשיים לא מתים. הקושי בונה את האדם. ואתם יודעים, הרופאים הטבעוניים שבאמת נותנים לגוף את מה שהוא באמת צריך, ולא מה שהרופאים הרגילים נותנים לך, כל דבר שהגוף עושה משהו, אם אפשר נותנים איזה כדור לבטל את הדבר הזה. למשל, תראו, אדם שלא מרגיש טוב, מיד חום הגוף עולה. זה הזעקה של הגוף, הגוף צועק הצילו. למה החום עולה? סתם, מה פתאום? חום הגוף עולה, רבותיי, כדי להרוג את כל החיידקים שנכנסו פנימה. הם לא יכולים להחזיק מעמד בחום הזה, ובטבעונים הם אומרים, לא נוריד את החום. תן לחום לעלות. כמובן, אם זה מתחיל לטפס יותר מדי, זה סכנה, אז עושים טיפול כמו שטיפת רגליים בחומץ, וכן על זה הדרך פטנטים כאלה ואחרים, או קומפרסים על המצח, מנסים להוריד את החום. אבל סתם כעיקרון, דעו לכם רבותיי, גוף צריך את מה שהשם נתן. השם נתן חום, יש לזה צורך. כמו שאמרנו, ודאי, לפעמים צריך לתת לזה ברקס. אבל תדעו לכם שהגוף צריך את זה. החום הוא בריא, הוא צריך. אבל צריכים לדעת שכל התמודדות שהגוף מתמודד, הוא מתחשל. יש דבר, תרופה, יש סוג של רפואה שנקראת הומאופתיה. מישהו מבין את הפירוש המילולי של הומאופתיה? הומאופתיה דומה למחלה. מה זה דומה למחלה? כי בכל מכניסים לאדם משהו מהמחלה לפנימה, נותנים לגוף להילחם, כמו בכל חיסון. מה זה חיסון? מכניסים לאדם את אותו חיידק, את אותו דבר, מוחלש, הגוף משתולל, מנצח, ואז יש לנו נחש בכיס אדם. מה נותנים לאדם בבית חולים? נסיוב. מישהו יודע מה זה נסיוב? מה זה נסיוב? מאיפה הוא בא? אתם יודעים מה עושים? לוקחים נחש. לוקחים נחש, נותנים לו להקיש סוס. סוס הוא ענק, הוא לא מת מהקשה של נחש. לוקחים צפה, נותנים לו להקיש סוס. הוא לא מת מהקשה של נחש. הנושך עיקב סוס ויפול רחבו אחור. הסוס יכול ליפול, לזוז, אבל הוא קם. הוא גדול, הגוף שלו ענק. הערס של הנחש אין בו כמות גדולה כדי להרוג סוס. אתם יודעים שערס של נחש זה אותו ערס שיש לדבורה. זה אותו דבר, זה חומצת נמלים. רק הכמות, המינון מאוד קטן בדבורה. בנחש זה גדול וזה יכול להרוג, בצפע ודאי. יש נחשים אחרים שזה תלוי, אבל זה סכנת נפשות. מה עושים? נותנים לסוס להקיש נחש. אחרי שהוא מקיש, לנחש להקיש סוס, אחרי שהוא מקיש את הסוס, הגוף של סוס מייצר נוגדנים. יש מכונה שיודעת להפריד את הנוגדנים האלה מגוף הסוס, וזה הנסיוב. את זה מזריגים לגוף האדם. ואז מלחמה בפנים. אם אדם יכל לראות מה נסע בתוך הגוף שלו, אין אחד שלא חוזר בתשובה. מבשרי יחזה אלוה. לא צריך לראות כוכבים, יש כאלה רוצים לחזור בתשובה, ראו עבם. סתכל במראה, תראה עבם אחד גדול. עבם, אתה בעצמך עבם. מה עבם? אתה מזוהה אתה? גם אתה עצם בלתי מזוהה. בחיים לא הזדהית עם עצמך, אתה לא יודע מי אתה. עצם בלתי מזוהה. חזק וברוך, הוא ראה צלחת מרופפת, והוא ראה, אני יודע מה, אף שם סכום, כל אחד רואה משהו אחר. עזוב, תעזבו את הקשקושים. מציאות של גוף שלך, אם אדם יכול לראות, היה יכול לראות מה מתרחש בתוך גופו, הוא היה משתגע. הרי יש לנו בתוך הגוף ממש צבא שלם, צבא של לוחמים, שזה הכדוריות האדומות, כדוריות הלבנות, מלחמת עולם. רבותיי, אם פולש זר נכנס לגוף, אתם יודעים כמה חיידקים אדם נושם ביום, יש לכם מושג?
יש לכם מושג כמה חיידקים אדם נושם ביום? כמה אבק אדם נושם ביום? אתם יודעים כמה מסננים יש לנו באף? מלא שערות, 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 שערות. כמה דרכי פליטה יש לגוף לכל הזוהמה הזאת? דרך האף עצמו, דרך הלכה של האדם, דרך הזיעה שאתה מזיע. רבותיי, הגוף זה חוכמה מופלאה. חוכמה מופלאה של הבורא יתברך, אי אפשר לתאר. אתם יודעים פעם הרב שחר עליו השלום. הוא היה בבית חולים, הוא היה אצל רופא לב. אז הרופא לב ניגש אליו, כבוד הרב, אני מקווה. אז הרב אומר לו, אני רוצה להגיד לך תודה רבה, ישר כוח גדול, ממש ישר כוח שאתם מטפלים בי במסירות. צריך. אז הרב שח אומר לרופא, סלח לי אדון רופא, לאיזה אוטו כבוד הפרופסור נוסע? אז הוא אומר לו, וולבו. אומר לו, ולפני שנה, אומר לו, וולבו. אומר לו, כל שנה שיוצא החדש של וולבו, אני קונה. אני מקיים את הפסוק וישן מפני חדש תוציאו. כל שנה מיד שלא יהיה בלת אחר. איך שיוצא הדגם, אני ראשון ואני אחרון. עזק וברוך. אומר לו הרב, ולפני 10 שנים, אומר לו וולבו. ב-20, אומר הרב, הרב, תחסוך מעצמך מילים, תמיד וולבו פעם, וולבו היום, וולבו מחר, אני וולבו, שוודיה. וולבו, וולבו, זה וולבו, אוקיי. אומר לו הרב, תגיד לי, תשמע, אתה צריך כל שנה וולבו חדשה. מה היה רע בוולבו שלפני 10 שנים? מחילה כבוד הרב. זה כבר משהו אחר. זה מנועים מתקדמים. זה מנוע V, זה מנוע T, זה מנוע C. מערכות הזרקה ומחשבים. עד תשאל הרב, מנוע של היום הוא מנוע לפני של 10 שנים. זה לא קרב, זה אין זה. 20 שנה בכלל. הרב, זה מערכות אחרות לגמרי. פעם היה קרבורטור, דיסטרבוטור, אלטרנט. היום, אדוני כבוד הרב, זה דברים אחרים לגמרי. הכל מחשבים, הכל פילי פלאות. זה עולם אחר. אומר לו הרב, תגיד לי, כבודו, כמה שנים כבר רופא לב? אבל אני 40 שנה. תגיד לי, בתוך ה-40 שנה שלך, או במאות שנים האחרונות, או באלפי שנים, האם היה איזשהו לב מתקדם, לב עם מערכות הזרקה, לב אחר? אומר לו, לא. אומר לו, איך זה יכול להיות שכל הזמן אותו לב, במשך שנים מאז בריאת העולם, ואף פעם הוא לא מתקדם? ואיך הלב הזה מחזיק מעמד? תגיד לי, כמה שנים מחזיק וולבו? אתם יודעים כמה זמן מחזיק אותו? שנה ראשונה, שנייה, שלישית, הוא עדיין תקרא לו חדש. אחרי זה הוא מתחיל קצת לקרטע, לאט לאט, תחליף את זה, תחליף את זה, תחליף את זה, תחליף את זה. ואחרי שהחלפת חצי אוטו, הוא כבר בן 10 שנים, הוא כבר רכב ישן. ואם הוא 20 שנה, זה כבר אספנות. וכבר החליפו 3/4 אוטו. צמיגים ודאי כמה פעמים, ברקסים כמה פעמים, שמן פילטר אביב ודאי, אלטרנטור שיפצו, מצבר החליפו. במקרה הטוב, גיר לא החליפו, אבל גיר החליפו, שכן החליפו מנוע. מה לא החלפת? את הפח, הכל החליפו. שים לב, אוטו בן 20 שנה. תגיד לי, מה זה בן אדם? אתם ראיתם פעם אחד בן 20 שקוראים לו אספנות? לא ראיתי, מה בסי תוקפו ואויזו, רק מתחיל, יותר לך בוקס מעיף אותך. בן 30? בן 40 לכוח, אומר התנא באבות. 50, 60, זקנים סינים בגיל 120, דור המבול בן 900, נותן לך בוקס מעיף אותך לירח. מה זה? זה בריאה של הקדוש ברוך הוא עשויה מבשר, וזה המשאבה הכי טובה שיש בעולם, רבותיי. הוא עובד ללא לאות. זה לא המשאבה שהפעלת, הוצאת מהתקה, והיא לא עובדת. היא כל הזמן עובדת. שאתה יושב, שאתה הולך. והכי מצחיק בלב, הגודל של הלב של כל אחד מאיתנו בגודל של האגרוף שלו. זה הגודל של הלב שלי, האגרוף שלך זה הלב שלך, זה הגודל של לב האדם. האם פעם מישהו ראה פיאט 600? ראיתם פעם פיאט 600? זה אחד יושב ו600 דוחפים. פיאט 600. זה אוטו, אתה צריך להגיד ענה בכוח 7 פעמים שיתחיל לנסוע. זה היה האוטו. פיאט 600, רבותיי, המציאו פיאט 600, שאתה לוחץ על הגז, אם אתה צריך יותר, היא נהפכת למנוע 1200, עוד קצת יותר חזק, היא נהפכת למנוע 1600, עוד קצת יותר חזק, למנוע 3800. שמעתם על זה? לא שמעתם? אל תשמעו, כי אין. לא היה ולא יהיה. אבל הלב שלך כן. כשאתה לא מתאמץ, הוא בגודל הגרוף שלך. כשאתה מתאמץ, הוא גדל ונהיה פי 2 וגם פי 3, והמערכת הזאת עובדת פי כמה. כשאתה רץ, אתה במאמץ,
תגידו לי רבותיי, מי ימצא כזו מכונה? אני כבר לא מדבר עדיין על הכבד, אני נכנס לכלל הדברים האלה, בכלל אפשר לעשות שיעור שלם רק לקבל סחרחורת. מבשריך זה אלוה. אדם יש לו פצע, נהיה לו מוגלה. מישהו יודע ממה נהיית מוגלה? מה זה מוגלה? מים לבנים. מה זה מים לבנים? מה זה נהיה? זה כדוריות לבנות שיצאו למלחמה בפולש, והם מתו כתוצאה מהמלחמה. כל מה שאתה רואה פה את המים הלבנים האלה, זה כדוריות לבנות שמתו. פילי פלאות של הבורא רבותיי, מערכות על גבי מערכות. אבל הכלל שיוצא מכל זה רבותיי, אחד, גוף עובר חישול. אחרי שהאדם היה חולה, הגוף מחוסן, הוא נלחם, יש לו עכשיו חיסון. אדם שהיה לו קורונה, הוא אחרי הקורונה יכול להסתובב בין חולה קורונה, לא יקרה לו שום דבר, הוא מחושל, זהו, הגוף עכשיו עומד בזה. ממילא רבותיי צריכים לדעת שההתמודדות בחיינו בונה אותנו. כל התמודדות שלא תהיה, אין התמודדות רעה. אין התמודדות רעה, דעו לכם. התמודדות תמיד היא טובה. רק תלמד להיות חכם. תלמד לקחת אותה נכון. תלמד לא להיבעל ולא להילחץ. רבותיי, אחד הדברים הכי גרועים בעולם, המילה שקוראים לה לחץ. מי שנלחץ, עושה את כל הטעויות האפשריות. אין טעות אחת אפשרית שהוא לא יעשה כשהוא בלחץ. החוכמה, תוציא את כל האוויר, שתחרר, תהיה רגוע. לא יודע אם סיפרתי לכם, חושב שסיפרתי לכם פעם, יום שישי אחד, אני מבשל לשבת, שמתי סיר על האש, צריך להיזהר לו לעשות את השטויות האלה, שמתי שמן, ואתם יודעים, אנשים דופקים בדלת לפעמים, הרב זה שואל שאלה, קצת ידעת, אני מדבר איתו, שחרתי שהשמן על האש. פתאום, אני מסתכל למטבח, אני מריח, ואני רץ, אני רואה, עלתה להבה מתוך הסיר, וזה עלה על הארונות. אשתי, הלכה להביא מים, תזוזי מפה, מים על שמן? ירחם השם. צי מהמטבח, צי החוצה. מי זאת עולה מן המטבח? צי החוצה. הלכתי, רצתי מהר, לקחתי את הסיר שלי זקן, שלהדליק לי את הזקן, הורדתי אותו לרצפה, לקחתי מכסה, סגרתי את הסיר. אין בעולם משהו שמכבה אש יותר טוב מלחנוק את החמצן. אש צריכה חמצן, אין לה חמצן, היא מתה. תדעו לכם, אין בעולם משהו שמכבה טוב כמו סמיכה רטובה על אש, נחנקה האש, זהו זה. זה השיטה הכי נכונה. סגרתי, המתנתי שזה יתקרר, העליתי, הכל טוב. אם הייתי נכנס ללחץ, גם הייתי עושה שטויות. אדם צריך לבד את עצמו, לא תראה, שווה עם אנשים האלה שלא קוראים לו משהו, קורא לילד משהו, אתה עושה, מה אתה משתגע? מכניס את הילד ללחץ, מביל אותו, מביל את האישה. קודם כל תירגע. איך אמר מישהו פעם? אישה מרוקאית נתנו למתכון לבשל, הדבר הראשון שכתוב למעלה, קודם כל תירגעי. קודם כל תירגעי. עכשיו תתחילי לבשל. אנחנו לפעמים משוגעים, נכנסים, אדוני אל תיכנס ללחץ מכלום, לא משנה מה שלא יהיה. מי יבוא מולך? מה יבוא מולך? אתה קודם כל תירגע. דעו לכם רבותיי, אדם שמשדר לחץ, האויב שלו קולט את זה. כלב שקולט בן אדם לחוץ, הוא נשך אותו. כלב שקולט אדם בטוח, הוא לא תעסק איתו. הוא מריח. אתם יודעים, יש בזיעה שלנו, שהאדם מפחד, יש משהו שיוצא החוץ, כלב מריח את זה. הוא קולט, הוא נשך אותך. יש אנשים, איך אמרו לי פעם, יש אחד, קוראים לו הלוחש לכלבים. לא יודע מה זה, מה הוא אומר להם, מנה בכוח, לא יודע איזה, מה הוא לוחש שם. אבל אתם יודעים מה השיטה שלהם? ביטחון מופרז. הכלב רואה מולו אחד עומד, יותר אריה ממנו. הוא מפחד שהוא ינשך אותו. הוא אומר, זה ינשך אותי. זה ייתן לי ביס, יוריד לי את הראש. הוא מפחד. דעו לכם רבותיי, אדם שמשדר חולשה, אדם שמשדר לחץ, השני קולט את זה, אתה אכלת אותה. השיטה הראשונה בעולם, רבותיי, לעמוד בהתמודדויות, הוא אדוני לא להילחץ. תרגע. קודם כל תרגע. תוריד את כל האוויר. תוריד את כל האוויר. דרך אגב, צריכים לדעת, אדם שיכנס ללחץ, סטרס, הוא מתחיל לנשום מהר, דפיקות מהירות, וזה מוביל את האדם לדברים לא טובים. התקבצויות בידיים, הזעת יתר, טירוף. אם אדם רוצה להירגע מזה, תמלא אוויר, תחזיק אותו, תוריד אותו לאט לאט. עוד פעם, 3-4 פעמים כאלה, אח שלי, אתה חוזר להיות חדש.
אתה לומד איך להכיר את הגוף שלך, זה עוזר הרבה. יש אנשים חוץ מכבודכם, כן, הולכים לשירותים, מה הם עושים? הוא לא מצליח לצאת, יש לו עצירות, הוא לוחץ. תדע לך, מרן כותב בשולחן ערוך, אסור ללחוץ בשירותים שמא ינתקו קשיני הקרקשתה. זה קורא לך את המעיים, זה יעשה לך חס ושלום חורים. מה אתה עושה? שיטה הכי נכונה, אתה נמצא שם, מלא אוויר, תחזיק אותו. אתם לא תעמידו לתוצאות, פילי פלאות. לגוף שלנו יש שפה, דבר איתו. נכנסת ללחץ? אתה תאכל אותו, אתה תקבל דחורים, תקבל דלקת, קדחת, חרחור, אתה לא יודע מאיפה תצא. תרגע, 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 תרגע. וואי, צירות, מה אתה משתגע? תרגע, הכל בסדר. לפעמים אנשים חוץ מכבודכם משלשלים. ישר הוא לוקח דברים לעצור את השלשול. טעות! תן לגוף נקות את עצמו. זה בריאות, לפעמים הגוף שחרר. תדעו לכם, בתרופה הטבעית לא מרשים לעשות את הדברים האלה. תן לגוף, ישר הוא לוקח כדור, זה דיסטל. מה אתה לוקח? תגיד, אתה נורמלי? כל דבר כדור. איך שמתחיל לקרוב לו הראש? תגיד, אתה חולה נפש? מה יש לך? רבותיי, הכדורים האלה רעל. מה? כואב לך הראש שתי מים. למה כל דבר נכנסים ללחץ? אז כואב הראש קצת, אני לא מתאים מזה. רבותיי, הכדור לא בריא לך לגוף. אתם יודעים שלפני איזה שלושה שבועות, אני לא בא חלילה להביל מישהו, אבל תדעו לכם שזה יכול להיות. לפני שלושה שבועות איזה בחורה, שלושה שבועות חודש, בחורה לקחה אופציה לגין, הלכה. היו אנשים גם בארצות הברית שמתו מהקמול. אתם יודעים, הקמול ואופטלגין בארצות הברית זה נגד החוק. זה מחוץ לחוק, אסור להחזיק את זה בכלל. יש אנשים כל דבר, נורופן, זה דוחפים, תגיד לי, מה יש לכם? רבותיי, יש אנשים, כל שטות שקורא לאלה שלהם, הולכים לבית חולים. אם הוא לא היה חולה, עכשיו בטוח היה חולה שם ברמינה, נדבק שם בכל המחלות. מה אתה כל דבר בית חולים? תירגעו כבר. רבותיי, אני גדלתי בבית שבחיים, בחיים השני לא נתנה להתקרב לבית חולים. הכל בבית. כואב לך הראש, שמים לך בצק על המוח, שמים לך, אל תשאל, פתחתי את הראש, שמו לי שקית קפה שחור על המוח. הייתי ער שבועיים, אחר כך לא נרדמתי. אתם לא מבינים איזה עולם. מי אתה מקשקש? מי הכיר? מי? כל דבר. היית נבהל? שום דבר, שום דבר. אתם זוכרים שפעם ילד היה נופל על הראש? שברת את הבלטות. זוכרים את זה? היום, אימא לי, ותחו לי, סכן הילד, אני לא יודע אם לא ידפק לו המוח, לא קיבל שריטה במוח, מהפחד, מהסטרס שהכנסת לו. הורים מפחידים ילדים, למה? תן, לא קרה כלום, שברת את הבלות, תראה איזה ראש בלות יש לך, תראה מה עשית. אלא נראה לי, נולד לי ילד גרוזיני, תראה מה עשית פה, השם יעזור, מה זה? הוא נרגע, כל דבר רבותיי מכניסים ללחץ, היום זה דור, היום זה דור של סיר לחץ, הכל לחץ, עצבים, אתה עוצר שנייה, פאק! מה קרה? מה קרה? מישהו סיפר לי שהוא היה באיזה מדינה בעולם, אני לא זוכר. שוודיה אולי, שוויצריה, לא זוכר. שוויצריה, איפה שכל השוויצרים, לא יודע איפה זה היה. אז הוא סיפר לי שהיו צריכים לשאול שאלה איך להגיע לאיזה רחוב. הוא עצר את האוטו. מאחוריו אוטובוס, נהיה פקק, אף אחד לא מצפצף. הוא יצא מהאוטו, הלך לנהג האוטובוס, דיבר איתו 5 דקות, הוא מסביר הולך לנסוע, וכולם יושבים וממתינים. פה בארץ יוצאים לך עם אברג או עם שבריה. הוא אומר, תאמין לי, לא האמנתי שיש דבר כזה. אנשים כמו בובות יושבים באוטו ככה. מחכים כמו ילדים טובים. איך אמר לי פעם מישהו בארצות הברית? לא בעיה לזהות ישראלים. איך אתה שומע מישהו מצפצף? ישראלים מאחורה. פאפ! ישראלי. אנחנו עם מדרוב. ידעו לכם רבותיי, עם ישראל, הגמרא אומרת על הפסוק, ממינו אש דת, למו דתיהם של אלה אש. הדת שלנו, לא הדת, תורה. הדת שלנו, זאת אומרת, המידות שלנו זה אש. יהודי זה להבה. בית יעקב אש, בית יוסף להבה. אנחנו כל הזמן נולדנו כדי לעשות. גוי, תן לו לשבת. יהודי צריך לפעול, צריך לפרוח, צריך לעשות, צריך לקדם את העולם. זה אנחנו. אנשים לא מבינים את זה. תראה יהודי. יהודי לא נולד יותר מדי לעבוד. יהודי, המטרה שלו נולד כדי ללמוד תורה, כדי לעסוק בתורה. עם זו יצרתי לי תילתי, אספרו. ומטרת היהודי זה לעסוק בתורה. גויים נולדו לעבוד. כך יהודי.
תן לו לעבוד. מה אתה רוצה שאני אעשה? קח תוריה, נקה לי את הגינה. יש לך קולה? מה קולה? עוד לא התחלת לעבוד. יש לך קולה? קפה, קפה. עוד לא הורדת אחד. אחרי זה תראה אותו, הוא שתה את הקולה. מה אתה עושה? לא, אני נח. מה אתה נח? תביא ערבי, שים אותו. תראה אותו, טק, רוצה לשתות? לא שותה בעבודה. רוצה לאכול? לא אוכל בעבודה. מה אתה עושה? עובד. אתה רואה מכונה, פה, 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 פה. אין, אתה בא, אתה לא מאמין. בואי נה, היה פה טרקטור? אני טרקטור. זה טרקטור זה. הם נולדו לעבוד. יהודי, יש לך עבודה קלה? ועם הרבה כסף. הוא רוצה לא לעבוד, ומלא כסף. זה אנחנו. אתה בנוי אחרת. אבל מה שאני רוצה לומר זה, רבותיי, לא לזה אני חותר. אני רוצה לומר, רבותיי, שאנחנו צריכים לדעת שהתמודדות בונה. ומה שבנה אותנו כעם הכי גדול בעולם, זה ההתמודדויות. אין עם שיתמודד כמונו. ותראו את התוצר הזה, שקוראים לו עם ישראל. רבותיי, עם שנרדף ללא הרף. יוסף הצדיק נרדף. הוא היה כמו אבא שלו. אבא שלו היה נרדף על ידי אחיו, הוא נרדף על ידי אחיו. המדרש אומר שיש מקבילות בין יוסף לבין יעקב. אבל יוסף היה נרדף. ויוסף חי בהתמודדויות רגע רגע שעה שעה שאי אפשר לתאר בשכל. אחים שלו שונאים אותו, אחים שלו רוצים להרוג אותו, אחים שלו זורקים אותו לבור, אחים שלו מוכרים אותו, ביזיון נורא, מוכרים אותו לעבד. הוא מגיע לבית אדוניו המצרי, התמודדות עם אשת פוטיפר, מטורפת, יומיומית, יומיומית. ברח מהעבירה, התמודדות עם הכלא. ברח, יצא מהכלא, התמודדות מול מעבר חד בין להיות אבן לבין להיות מלך. רבותיי, זה אחד ההתמודדות הכי קשות בעולם. אתה יכול לקבל סחרחורת ולהגיע לרמה של גאווה מטורפת ולהיות עריץ ורודן. כל חייו של יוסף היו התמודדות. אבל הוא אף פעם בחיים שלו לא תראו אותו נכנס ללחץ. רבותיי, אשת פוטיפר הייתה צריכה להלחיץ אותו מאוד. המצב עם האחים שלו היה אמור להלחיץ אותו מאוד. הוא אף פעם לא נלחץ. לא תראו את האיש הזה בלחץ. אשת פוטיפר רודפת אותו יום יום, והוא לא מפחד ממנה, והוא משדר את הלבל הכי נמוך. צורת תקיפה, אבל בשקט, בלחש, בלי צעקות. איך יעשה הרעה הזאת וחטאתי לאלוהים? אין לי מה לדבר איתך. אני לא יכול, יש מעליי מישהו שכל הזמן מסתכן. דימוי דיוקנו של אביו נתגלתה לו. אין תזוזה, זה אני. היא כל כך כעסה, אתם יודעים מי הכי מרגיז בעולם? אחד שאתה צועק עליו, הוא צועק עליך בחזרה, יש עניין. אחד שאתה צועק עליו, הוא עושה לך, כן, בסדר. בא לך למות. היה לנו אחד בישיבה, שהייתי באור דוד, לפני שנים, היה אחד, קראו לו מוסה. יהודי פרסי, צדיק, תמים, ירא שמיים, בעל מידות, אין דברים כאלה בעולם. אין, לא ראיתי. הוא היה נוסע עם אופניים, הוא היה מחבש לבחורים את הבגדי, מבשל. הוא היה יושן במטבח על הרצפה. לא ראיתם דבר כזה בחיים שלכם. הוא היה נוסע עם אופניים, הוא היה עשה תבניות ביצים על האופניים, מגרדים את הכוכבים. אתם לא מאמינים שכמות ביצים כזו שרצים על אופניים. גם מקדימה וגם מאחורה. עכשיו, הוא לא רואה איך נוסע. אז הוא נוסע ככה. עכשיו, הוא עבר ליד איזה נהג, והוא נבהל. אז הוא יוצא מהאוטו, גם, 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 כלל אותו, העומד מולו. ככה הוא היה, אתם לא ראיתם דבר כזה בחיים שלכם, הוא יכול באמצע שהוא שומע אותו גם לצחוק, הוא בכלל לא רואה בעיניים. פתאום הוא, תענה כבר! אז הוא אומר לו, מה אני אענה לך? הוא בכלל כמעט מת, עלה לאוטו, הוא מברח משם, כאילו ירביץ שלו. הוא אומר לי, כשהוא בא לישיבה, הוא סיפר לי את זה, הוא אומר לי, מה יש לענות לו, תגיד לי? מה אני אגיד לו? שיסע, שיוציא את העצבים שלו, ויסע.
אתם יודעים מה שזה? זה, שלמה המלך אומר, אם רעב שונאך, האכילה הוא לחם, כי גחלים אתה חוטא על ראשו. אתם יודעים מה פירוש? השונא שלך רעב. הסבר פשוט, אם רעב שונאך, האכילה הוא לחם, יש לך שונא, אתה רוצה להתנקם בו הרבה, תן לו לאכול. תעשה לו טובה. הוא כבר נשרף מבפנים. הוא עשה לך רע, ואתה מחזיר לו טוב. אבל יש איזה הסבר אחר. אם רעב שונאך, אתה יודע למה הוא רעב? השונא שלך רעב, שתחזיר לו. אכילה הוא לחם. תן לו לחם. הוא מחכה לקבל ממך חזרה פידבק על הצעקות שתצא גם אתה, ואז יסיסו משמחו ויעבור מהכל כל יעקב לידיים ידי עשיו, ואז הוא יפוצץ אותך. הלו, אני נורא במשחק הזה. אכילה הוא לחם. אני אכיל אותך לחם, הכל בסדר. אני לא נכנס למשחק הזה. רבותיי, יוסף הצדיק כל ימיו היו התמודדויות. הוא עמד בהם כמו חייל של הבורא יתברך. התמודדות, רבותיי, להיות בכלא מצרי זה התמודדות של נפש. כל חייו, אני אומר לכם, כשאני מסתכל על יוסף, אם היום אדם בן ימינו היה עובר את מה שעבר יוסף, הוא היה לוקח ביום בערך 80 כדורים פסיכוטיים רק כדי להתאזן בשביל לשבת על מיטה. לא בשביל ללכת להיות בן אדם נורמלי. כי אין ציוד שהוא היה נורמלי. אי אפשר לתאר, רבותיי, את הפחד ואת החרדה שאדם עובר, שהוא נחטף על ידי אחיו עם, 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 עם רצח בעיניים. רוצו להרוג אותו. זה לא בדיחה. והאחים שלו זה כל אחד, זה ענק. חזקים כמו עריות. מנשרים קלו מעריות גברו. שם אין לך משחקים יותר מדי. ואתה נמכר לעבד. ובזלזול נורא על מחרם בקצף צדיק ואביון בעבור נעליים. בושה נוראה ואיומה. להגיע למצרים, לעבור התמודדויות, רבותיי, יומיומיות, עם ימשת פוטיפר, עם צרות צרורות, עם כלא מצרי, 12 שנה, רבותיי, בתוך כלא מצרי. זה בור, זה לא כלא של ימינו, זה גן העדן, זה בית מלון. זה בור כפשוטו, בור. בור חפרו, שמו אותך בבור, את הבן אדם עם חשים ועם הקרבים, חולדות ואכברים ונמיות ומה שאתה לא חולם. וזה יוסף. אדם היום בימינו שנמצא בכלא שנתיים, חמש שנים, אתה רואה אותו יוצא מהכלא, אתה רואה אותו יזדקן ב-15 שנה. זה לא כלא של מצרים. בכלא המצרים היו שמים אדם בן ימינו שנה, הוא היה יוצא לך בגיל, נראה בגיל 70, בגיל 40. יוסף היה 12 שנה בכלא המצרי, כשהוא יצא הוא היה יפה תואר ויפה מראה. שערה לבנה אחת לא ראית על הראש שלו. למה? הוא אף פעם לא היה דואג. הוא אף פעם לא דאג. הוא אף פעם לא... תמיד הוא התמודד. מה שיש, זו ההתמודדות שלי. זה המשחק עכשיו. תראו לעצמכם אדם שיש לו משחק מחשב עכשיו, הוא משחק במשחק. והוא עולה שלב. הוא מתחיל לקלל את המשחק, למה הוא עושה לי כזה קשה? אל תשחק אח שלי. בוא אני אביא לך משחק, כל הזמן אתה מנצח. יש טעם למשחק הזה? כל היופי שבמשחק זה שזה נהיה יותר קשה. תראו אנשים שיודעים לשחק כדורסל או כדורגל. אתה מבין לשחק כדורגל? אתה יודע לשחק? מה אכפת לכם יודע לשחק? אני לא יודע לשחק, תרוויח 100-0. זה לא משחק. כל אחד אתה מכניס לו בין הרגליים, וזה, הוא עד שזז. איך הביתה, מותק, לך. אני אעמוד לבד ואני אבעט 200-0. מה אני צריך אותך? לך מפה. תן לי מישהו חזק שאני רוצה, יש לי התמודדות ויש לי קושי, וניצחתי אותו, ווואה! השבוע, כל המדינה רעשה גם געשה. צרפת ומי זה היה השניים? הגמר, מי זה היה? צרפת ו... מי? ארגנטינה. אתם יודעים מה זה? הלכתי ברחוב, צעירים, תתכונן למשחק. סקנות אני שומע אותם. מה אתה אומרת? מי נצח? צרפת או ארגנטינה? מה? בת כמה את? אתה הולכת להריח פרחים מהשורש? מי נצח? מי נצח במשפט שלך בשמיים? לא ארגנטינה ולא צרפת. את יודעת מי נצח? או המעשים הטובים שלך, או חלילה הצד השני. פחד אימים. קראתי היום סיפור מביל. היה איזה עיר, הייתה עיר אחת. היה שם יהודי אחד, יהודי פשוט. לא יודע קרוא וכתוב, אבל יראה שמיים, מתפלל. וזהו מה שהוא ידע לעשות, שומר שבת, כמובן כל המצוות. יום אחד. הוא מרגיש ש...
הגוף שלו נחלש, והוא מתחיל להתקבות, הוא מרגיש שהשעון חול שלו מתחיל לעבוד, הוא בדרך לעולם הבא. ככה כל יום הוא נחלש ונחלש עד שהוא מרגיש, הוא אומר לאשתו, גברת, זהו זה. אני מבקש ממך, תעשי לי טובה, תקראי לי רב העיר דחוף שיבוא לך. אשתו הולכת, באה לרב העיר, היה רב העיר מאוד טוב, מאוד מאוד אוהב את הירה שלו. היא ניגשת אליו עם דמעות בעיניים, הרב כך וכך, בעלי ביקש, ממש מתבייש, והוא מצטער, והוא מבקש מחילה, שהוא מטריח את הרב. הוא בשמחה אמר, בוא, השמה שלו אמר, בוא נלך. הלכו הביתה של האיש, הרב פתח את הדלת, איך שפתח בי הצגה. שמש לא הבין למה. אחרי זה הרב פתח את הדלת בשנית ונכנס. הוא רואה על המיטה את היהודי הזה, שוכב על ערש דווי, בקושי מדבר, כבוד הרב. אני רציתי לבקש ממך מחילה שהטרחתי אותך. מי אני חדל אישים, אפס מאופס שהטריח את הרב. אבל הרב, זה לא צחוק, יש לי בקשה מאוד רצינית לרב. אמר לו, מה קרה? אמר לו, הרב יודע, אני לא יודע לקרוא ולא לכתוב. אני עם הארץ מדורייתא ומדרבנן. כל ימי הייתי פושט אורות. ככה קראו לו, גייצל פושט אורות. זה מה שעשיתי כל חיי. מה אני יודע לעשות? לא ידעתי ללמוד תורה, לא זכיתי בחיים שלי ללמוד תורה. הייתי מתפלל, מה שאני זוכר, למדתי את התפילות בעל פה. הייתי עושה ככה, אתה יודע, תהילים מה שהייתי זוכר בעל פה, אבל לא יותר מזה. צדקות, כן, אבל לא יותר מזה. וכבוד הרב, אין מי שיאמר קדיש. אני רוצה לבקש מהרב, שאחרי הפטירה, הרב ידאג שיהיה מישהו שיגיד אחריו קדיש. אני מפחד להגיע לבית דין של מעלה. אמר הרב גייצל, תגיד לי, יש איזה מעשה טוב שעשית בחיים שלך, משהו מיוחד? מה עשיתי? לא עשיתי כלום, מה אני עשיתי? אני אדם פשוט. לא, גייצל, תחשוב טוב. אומר, תראה, כבוד הרב, אם לא היית לוחץ עליי, הייתי מספר את זה בחיים שלי, אבל אם הרב שואל, אני אענה. אומר לו, כשהייתי בן 25, הוא היה ענק, אני הייתי סוס. הייתי יכול לתפוס סוס, להשכיב אותו. הייתי חזק מאוד, הייתי עובד טבח. לוקח את הפרות, משכיב אותם, ועוזר לשוחט לשחוט אותם. הייתי חזק מאוד. יום אחד אני בא, כך מטפס את ההר בכלילות, לא רואה ערים, לא רואה גבעות, לא רואה כלום. אני רואה במורד ההר, אני רואה איזו עגלה מתקרבת במהירות, וכל העגלה ככה, הבנתי שהעגלון איבד שליטה. רצתי לכיוון העגלה, עגלה מלאה אנשים, נשים וטף שנוסעים לחתונה. העגלון שיקור מת, לא שולט על הסוסים. שמתי נפשי בכפי, עמדתי מול הסוסים. תמותי ארבע סוסים, אני עומד מולם. הסוסים לא ראו אותי בכלל. דערו עוד שנייה, רומסים אותי, ברחתי הצידה. ראיתי שלא הצלחתי, תפסתי באחד הסוסים באמצע דהירה. תפסתי אותו, הוא גרר אותי, ראיתי שהוא גרר אותי, זינקתי על הסוס ששבתי עליו, ובכל כוחי הצלחתי לעלות על העגלה ולעצור ולבלום את הסוסים. והחזקתי במושכות והבאתי את המשפחה הזאת לחתונה, לחוף מבטחים. לא שמחתי על העגלון השיקור הזה, רציתי לתת לו אחד להרוג אותו בתוך העגלה, את הגוי הזה. אם הייתי נותן לו הרב, רק מוריד את היד שלי, אחד למטה, זה היה כבר על הארץ תשענו, חיי צער תחיה. אמרנו. אבל אני לא נגעתי בו. אמרתי, אני אקח אותם ושילך לעזאזל זה. טוב? אומר לו הרב, גייצל, גייצל! זה אתה לא מספר! הרב, אני לא חשבתי את זה אף פעם לכלום, עשיתי את זה והלכתי לעבודה. אמר לו, בגלל זה, זה כל כך חשוב אצל השם יתברך. דע לך, גייצל, זה דבר עצום. בעזרת השם זה יהיה לך גדול מאוד למליץ יושר, אבל אני מבקש ממך. בקשה אחת, אני אעשה את מה שאתה ביקשת. אני אדאג למישהו שיגיד לך קדיש כל הזמן במשניות, אנחנו נעשה סבב. אבל אני מבקש לך בקשה אחת. תבוא אליי בחלום ותספר לי באמת מה היה לך בשמיים. הוא נתן לך רב תחיצת יד והוא נפטר. הרב יוצא החוצה עם הגבאי מהבית, עם השמש, והשמש אומר לרב, כבוד הרב, מחילה. אבל לא הבנתי משהו. למה בהתחלה הרב פתח את הדלת וסגר חזרה? ואחרי זה הרב נכנס. אני אגיד לך. כשפתחתי את הדלת בהתחלה, ראיתי מעל הראש של האיש הזה מנורה דלוקה אש עד למעלה. נבהלתי, הבנתי שזה לא איש פשוט, שזה איש גדול בשמיים. יצאתי החוצה, נרגעתי והבנתי שצריך להתנהג איתו מאוד בכבוד, זה לא איש פשוט. אמרנו, עכשיו אני הבנתי מי זה. רבותיי, ביום השלישי גייצל בא לרב בחלום. אמר לו, כבוד הרב, הבטחתי, אני הייתי חייב לקיים, אני הגעתי אליך.
אמר לו, כשהגיע לשמיים, עשו לו משפט, אומר, הביאו שתי כפות מאזניים ענקיות, שמו את כל העבירות שלו בצד אחד, אמרו, פיצוצים, קונטיינרים של צים, לא נגמר, הביאו מצוות, כמו שאתה שם עם מלחייה, מרתירה אחת עליי, פתאום כבוד הרב, הרב לא מאמין, אני רואה עגלה עם סוסים דוהרת, הסוסים, עם העגלון שהיה שמן בטטה, ויחד איתי שהייתי גם ענק, ועם כל המשפחה שם, כל האנשים, עגלה עם הבוצה על הסוסים, הכל היה על המוסניים, ופואב! אמרו לי, צדיק! פתחו שערים ראשיכם, ויבוא גוי צדיק שומר אמונים, כנס לגן עדן. אמר לו, הרב, זה מה שאני יכול לספר לך, יותר אסור לי. ונעלם. בוטי, תבינו, התמודדות. אדם נתן באותו רגע את כל מה שיש לו. הוא לא נבהל, הוא לא נכנס ללחץ. הוא הבין, יש לי פה מה לעשות. יש לי פה מה להציל. כשאנחנו נדע, רבותיי, בחיים שלנו להתמודד, לא לברוח, יש אנשים, כל התמודדות הם בורחים. לאן הוא בורח? לסם, לאלכוהול, למיטה. יש כאלה בורחים למיטה. הדרך הראשונה להפוך את האדם להיות בדיכאון, מיטה, הוא לא קם. טיפש, אתה רוצה למות? יותר גרוע ממת אתה תהיה. הרבה יותר גרוע ממת, רבותיי, אדם שחולה בנפש יותר גרוע ממת, עדיף למות. חס ושלום, כן? אבל אני אומר לכם, בהרגשה, הם לא רוצים לחיות. אל תברח למיטה, אח שלי. אל תברח לכדורים, לסמים, אל תברח לאלכוהול, נשמה שלי. יש לך התמודדות עם אשתך, תתמודד, אל תברח לגירושין, טיפש. תתמודד, תנסה לבנות, אין לי כוח. אין לך כוח. אני לא מדבר על מצבים קיצוניים. יש מצבים קיצוניים שאין מה לעשות, ביי. רבותיי, אבל יש כאלה אצלהם האצבע קלה על ההדק, בזוגות נפלאים, שטות. נלך לרבנות. יש כאלה מטומטמות. מחר רבנות. מי ייקח אותך, יא אבלה, תראה איך את נראית. תגיד, תודה שמצאת את זה, ואותך מי ייקח, יא פקק, תראה איך אתה נראה. מה אתה? עף על עצמך. כולם יקפצו עליי, בטח, קפצו לך, דוח הבוקסים. קפצו עליי. שלא נשבור לך את העצמות. מה אתה חי? באיזה סרט אנחנו חיים? קשקושים. אנשים לא נורמליים. יש לך אישה, מצאת אותה, אתה יודע מי? מי אמר לך שזאת אחרי הבאה, אחרי את כן תהיה בסדר? אולי תהיה עוד יותר גרועה מזו. בכל זאת, אתה יודע מי זאת. אתה יודע מה הבעיות שלה. אתה יכול להתמודד. אתה יכול לבנות. אני תמיד אומר, רבותיי, אתם יודעים כמה כסף אנשים מוצאים על גירושים? 100,000, 100,000 זה הזולים. 200, 300, 400, 500... מספרים עזועים, אח שלי. אם את הכסף שאנשים היו מוכנים לשלם, שמוכנים לשלם על להרוס את הבית שלהם, היו משקיעים כדי לבנות את הבית שלהם, היו גדלים להם שושנים על הקירות. אבל בזוגיות לא משקיעים אפילו שקל. ובלהרוס, מיליונים! אלא אני אוציא את כל הכסף שלי רק לקרוע אותה, את הזבל הזאת. אני אקרא את אמא שלה ואת אבא שלה ביחד. ומה אתה רוויח? רק המתיקות הזאת של הנקמה. מי שאמר לך שנקמה היא מתוקה, שקרן. היא מתוקה רק ברגע הראשון, להשתקנו את הרגשות ואת היצרים שלנו. אין שום מתיקות בלעשות רע למישהו אחר. זה טיפשות שאין בה שכל. זה מידה של גויים, לא שייכת לעם ישראל בכלל. והגבעונים לא מבני ישראל, המה אומרת הגמרא, למה? כל מי שאין בו שלוש מידות הללו, ביישן רחמן וגומל חסד, הוא לא מעם ישראל. יהודי זה משהו אחר, יהודי יש לו רחמים. הרבה יהודים אומרים, וואלה, אני הולכת לתפס למחבל הזה, אני חותך אותו. תן לו אותו בידיים, הוא ירחם עליו. לא, לא מסוגל. כך ערבי, כך מחבל, תן לו בר מינן בן אדם ביד, תראה מה הוא עושה. מפלצות. הם צמאי אדם, יש לו כיף בזה. אנחנו לא כאלה. למזלנו, תודה לשם שעשה אותנו בני אדם. אבל כל אחד מדי צריך לדעת, רבותיי, התמודדות. זה החיים שלנו. הגוף בנוי על התמודדות. הנפש בנויה על התמודדות. הבית שלך בנוי על התמודדות. הילד שלך צריך ללמוד שהחיים בנויים על התמודדות. תתמודד. תתמודד. אל תשבר.
עוד פעם, טיפול, תקום, טיפול, תראו, תראו, שבע יפול צדיק וקם. מה זה כל זה? כל זה התמודדות. מה זה כל הצדיקים שהצליחו? התמודדו, נכון. הוא נפל והוא לא ויתר. נפלתי, קמתי. ישב בחושך השם מעול ומחזה, אם לא נפלתי, לא קמתי. מה בנה אותי לעמוד ולקום? הנפילה. מה נותן לאדם את יצר החיים, אתם יודעים? המוות. בגלל המוות אני נלחם לחיות. בגלל העוני אני נלחם כדי להעשיר, כדי לחיות, כדי שיהיה לי כסף. בגלל החולי אני נלחם על חיי. אדם שהולך על החוף הוא לא נלחם. אדם שטבע במים, תראו אותו איך הוא נלחם לצאת מהמים. הוא רוצה לחיות. תן לי עוד טיפת אוויר. מה זה? התמודדות. אני רוצה להילחם על חיי. כן, ידידיי. יש אנשים בר מינן שהם חולים, הם לא עוזרים לעצמם לחיות. הם לא מתמודדים, הם נותנים למוות לקחת אותם. הרמב״ם אומר, חז"ל אומרים, הרמב״ם מסכת נדרים מביאה, אמר רבי עקיבא, רבי עקיבא הלך פעם לבקר חולה, וראה שהבתים שלהם זה לא כמו היום. מה היה להם? קרמיקה, פורצלן, מה היה להם? לא היה. לא היה אפילו בלטות, היה חול. הגמרא אומרת שמי שלא... אז רבי עקיבא בא לבקר את החולה, אז היה עולה אבק מהאדמה, והיה מלא הבל וחום ואבק, והחולה מת מזה. רבי עקיבא הלך לחולה הזה, טיפל בו, ריבץ את הבית עם מים כדי שלא יעלה אבק, וניקה וסידר והכין לו אוכל וחי. אמר רבי עקיבא, כל שאינו מבקר את החולה כאילו שופך דמים. הרמב״ם כותב, ידע לך גם יהיו שני חולים בבית החולים, אחד גוף חסון, סוס, והשני רזה, אתה יכול ללמוד עליו בבית ספר על גוף האדם, את כל עצמותיו תאמר נמי חמוך השם. אתה רואה את העצמות שלו, של השלד, הכל אתה רואה. חלוש, אין לו סיכוי אחד למיליון לחיות. אומר הרמב״ם, דע לך, והוא סוס, והם חולים באותו מחלה. אומר הרמב״ם, דע לך, רוח איש יחלקל מחלה, הוא אומר שלמה המלך. אתה יודע מה מחלקל את המחלה? רוח איש, לא האוכל. אדרבה, דעו לכם, אדם שחולה לא טוב שיוכל. חולה לא צריך לאכול. הגוף עכשיו עסוק בלהילחם עם המחלה. כשאתה אוכל, הגוף גם עובד. הקיבה עובדת. כיוון שהגוף צריך להשקיע את הכוח בעבודה של המעיים, אין לו כוח, הוא לא יכול להשתמש בכוח כדי ללחם במחלה. אז הגוף נכנע, אז אין לו כוח. כשאדם חולה, תראו בעלי חיים, תלמדו מהם. תראו בעלי חיים, תראו לוויה, זאב שנפצע, לא תראו את אוכל או כלום. שוכב תחת אחד העצים כמו ישמעאל, שוכב ולא זז. תראו אותו שוכב יום, יומיים, אחרי יומיים הגוף מתחיל להתחזק, הוא קם, הוא בקושי הולך, הוא מוצא משהו לשתות, מתחיל לאכול, הוא מתחזק, הוא חוזר לעצמו. תדעו לכם, זה מציאות חיים. יש לכל דבר סדר. סדר בעולם יש. כשאנחנו נבין, רבותיי, שהתמודדות היא חיים. היא חיים. אומר הרמב״ם, דע לך, גוף לא יכול להתמודד לבד, צריך נפש. רוח איש יכלכל מחלהו. אדם שרוצה לחיות ונלחם על חייו, הוא יחיה. אדם יואש שלא טוב לו ולא בא לו לחיות, הוא ימות. אומר הרמב״ם, דע לך, יהיה אחד גוף סוס, אבל יש לו נפש נמוכה, חלשה. הוא לא, אין לו ביטחון, הוא שבור. אומר הרמב״ם, והשני הגוף שלו חלש, אבל יש לו נפש כמו של אריה. אומר הרמב״ם, זה יחיה, זה ימות. בשביל זה יש עניין גדול לבקר את החולה, ומה לעשות? לעודד אותו. לעודד אותו. לברך אותו, להגיד לו בעזרת השם, אל תדאג, הכל יתהפך לטובה, יהיה בסדר, השם רופא חולים. אומר מרן השולחן ערוך בהלכות ביקור חולים, מיורד דעה הלכות ביקור חולים, אסור לבקר את החולה לא בתחילת היום ולא בסוף היום, אלא באמצע היום. למה? תחילת היום, תמיד בבוקר החולה נראה יותר טוב. וואו, אתה נראה טוב. אומר עוד הלכה, שתדעו הלכה, מי שהולך, מרן שולחן ערוך, מי שהולך לבקר את החולה, ושמה עושים ביקור חולים, אומר מרן, עיקר ביקור חולים שיתפלל עליו. מי שביקר את החולה ולא מתפלל עליו, לא יצא ידי חובת מצוות ביקור חולים. שולחן מפורש. אומר מרן, מי שבא בבוקר לא טוב, בלילה לא טוב, למה בבוקר אדם נראה טוב? אומר, למה הוא רואה אותו טוב, מה הוא יגיד? ברוך השם, בוא נראה, הוא נראה מצוין, זהו, טיק טק, הוא בריא. הוא לא יתפלל עליו. בלילה, החולי מכביד. שיבוא יראות, הוא יגיד, מלא. מה יתפלל עליו? אני מת. אין מה יתפלל עליו. זה ברכה לבטלה, מדאורייתא. אין מה להתפלל, זה תפילה לבטלה. פה באמצע היום זה 50-50. לא פה ולא שם. רבותיי, תדעו לכם.
כל חיינו בנויים על התמודדות. דוד המלך חי כל ימיו על התמודדות. לא היה לו רגע אחד של מנוחה, נרדף ונרדף, ונרדף על ידי אחיו, ואפילו על ידי אביו, אבא שלו הרחיק אותו מן הבית. נרדף על ידי חמיב, אבא של אשתו, על ידי שאול. נרדף על ידי דואג ואחיתופל, דואג והאדומי ואחיתופל הגילוני. נרדף! נרדף על ידי בנו. אין לו רגע מנוחה, הבן שלו אבשלום רודף אותו להרוג אותו, לקח את נשיו בר מינן והתעסק איתם לעיני כל ישראל בתוך בית המלכות. דברים שאי אפשר תאר, רבותיי, נפש יכולה להכיל אותם. לוקח את כל האנשים שלו לעיני כל ישראל ובועל אותם שם למעלה. אתם קולטים על מה אני מדבר איתכם? מי יכול להכיל דבר כזה? וכשהוא מת, דוד המלך בוכה בחיות נוראות. כל שיגיד, ברוך השם שהלך. אי אפשר לתאר. דוד המלך התמודד עם אחד שעומד ומקלל אותו מול כל ישראל, וזה לא סתם איזה פושר, בא אחד קילול אותך ברחוב. בא איזה אבל, מקלל אותך. רפואה שלמה, ביטוח לאומי, סדר לו, השם יעזור לו. קילל. קילל אותו רבותיי, שמעי בן גירה, שזה היה אחד הגדולים בדור, הוא היה רבו של שלמה המלך. תראו לעצמכם כמה אתה צריך להיות גדול כדי ללמד שלמה המלך. שלמה המלך, הוא לימד את שלמה. תבינו מי זה היה שמעי בן גירה. ענק שבענקים. והוא קיללני קללה נמרצת. מה הוא מקלל אותו? נמרצת ראשי תיבות נואף, מואבי, רוצח, צורר, תועבה. שמתם בלב אליהם איזה מילים? נואף. אתה בן אדם נואף. מה עשית עם בתשובה? מואבי, אתה בכלל לא ראוי לבוא בקהל, אתה מואבי בכלל, לא יבוא מואבי, המוני ומואבי בקהל השם. רוצח, אתה רוצח, אתה. אתה צורר ואתה תועבה. מי יכול לשמוע מילים כאלה, רבותיי? בן אדם גבר, שראה לי. והוא מלך, אם הוא הורג אותו, אין לו דין בשמיים. יואב בן צוריה, אבישי בן צוריה אומר לדוד, אברנה והאסירה את ראש של הכלב הזה. אומר לו דוד לישי, לישי בן צוריה, אומר לו, אבישי בן צוריה, אומר לו, מה לבלי ולכם בני צוריה? צוריה זה הייתה אחות של דוד. יואב בן צוריה ואבישי בן צוריה ועשהאל, כל השלושה האלה היו אחיינים של דוד המלך. מה לי ולכם בני צוריה והשם אמר לו כלל? אומרים חזל רבותיי, באותו רגע שדוד אמר, והשם אמר לו כלל, ולא נתן, לא עשה כלום לשמעי בן גירה, באותו רגע נעשה דוד רגל רביעית למרכבה. שמעתם? התמודדות מוחלטת, פום, אתה בפנים. איזה התמודדויות האלה האבות הקדושים? אברהם אבינו 10 ניסיונות, על איזה התמודדויות אנחנו מדברים, רבותיי? אתם יודעים על איזה סוגי התמודדויות? משה רבנו, איזה התמודדויות היו לו במצרים? נרדף, תראו במדרש, משה רבנו היה בכלא, בארץ קוש, כמה שנים, אני לא זוכר, 30 שנה. רבותיי, מטורף מה שעברו אנשים, איך אפשר להישאר שפוי? היי, אנשים, אנשים שהיו בשואה, איך נשארו שפויים, אדמו"רים, איבדו את האישה, איבדו... וואי, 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 אני חייב לזכר בסיפור הזה, אני חייב לזכר בסיפור הזה, ריבונו של עולם. מי זה היה? שכחתי את השם שלו. וואי, וואי, חבל שאני לא זוכר את זה. אני אנסה להיזכר בפרטים הקטנים. יהיה קשה לי קצת, אבל אני אזכר. היה איזה אחד, בא לרב, סיפר לו את הצרות שלו. אמר לו, הרב, אני אספר לך. יש איזה אחד הגדולים, רבותיי, הוא כתב ספרים, אני לא זוכר, מישהו מאוד מוכר. אני בין דרך אסתכל על זה עוד פעם, אולי שבוע הבא אני אומר לכם. אבל עיקרי הדברים. רבותיי, הוא נשא אישה. הוא נשא אישה. נולדו לו ילדים, נולדו למנה 3-4 בנים, אשתו והבנים מתו. הוא נשא אישה בפעם השנייה, נולדו למנה ילדים, אשתו והילדים בפעם השנייה מתו. נושא פעם שלישית אישה, נולדו לו אישה וילדים, בפעם השלישית מתו. הוא ממשיך הנה. רבותיו נשא פעם רביעית, באו אליו בחלום, אמרו לו, עכשיו תהיה שקט, אתה יכול להיות רגוע. הפעם... זהו זה. וכך היה רבותיי, הוא הביא ילדים והמשיך את חייו והיה גאון עולם. איזה דבר זה? איזה כוחות מדובר כאן? איך אדמו"רים איבדו בשואה את האמא, האבא, האחים, האחיות, את האישה והילדים, יצאו משם והתחילו חיים מחדשים מההתחלה. איך רבי עקיבא מסוגל, רבותיי, אדם שיש לו ישיבה היום של 100 בחורים, שזה המון נקרא היום, אם הישיבה שלו נסגרת, נראה לי נסגר לו גם המוח ביחד עם זה. הוא יכול ללכת לבית משוגעים. אני לא צוחק אתכם, זה מטורף. ישיבה של 1,000 בחורים כמו פונוביץ',
נראה לי שהוא יקבל שבת. רבותי, רבי עקיבא מתו לו 24,000 תלמידים, וזה לא תלמידים של היום. זה כולם תנאים שאי אפשר לתאר את הגדולה שלהם בתורה. זה תלמידי רבי עקיבא, תחשבו למי אני מדבר. זה לא נסגרה הישיבה, מתו התלמידים שלו. זה דיכאון, והוא היה השם, כביכול. למה לא לימדת אותם את האחווה? והוא עצמו אמר אחר כך, אמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. רבי עקיבא, רבותיי, מתחיל את הדרך מההתחלה בלי שום ייאוש. ורבי עקיבא הוא בא על הממרה הזאת. בבוקר זרז הרעיך, אומר שלמה המלך, אולי יתר אבל תנח ידיך. אומר רבי עקיבא, נסע אדם אישה בצעירותו, אישה אישה בזקנותו, הביא ילדים בצעירותו, יביא בזקנותו. למה? לא תדע איזה מהם יצלח. יכול להיות שדווקא אלה שבזקנה יהיו הכי מוצלחים. לימד אדם תלמידים בצעירותו, ילמד בזקנותו. לא תדע מי יצלח, אולי אלה יהיו יותר מוצלחים. רבי עקיבא לא רק דיבר, הוא עשה. איזה התמודדות. ורבי עקיבא, אותו אחד שקוראים לו עקיבא בלשון עקב, סוף. תמיד היה מסתכל על הסוף. תמיד תראו אותו, אותו אחד, מלך ההתמודדויות. וכשהיה רואה התמודדות, אחרים בוכים והוא צוחק. מלך ההתמודדויות. איך? תראו. שהלכו כולם לבקר את רבי אליעזר הגדול שהיה חולה, כולם בוכים, ורבי עקיבא צוחק. אמרו לו, מה אתה צוחק? אמר, למה אתם בוכים? אנחנו צריכים הסבר שאנחנו בוכים? הרב, רבנו, נר ישראל, עמוד הימני פטיש וחזק, ספר תורה בצער, אנחנו לא נצטער. אמר להם, על זה אני צוחק. אה? מה אתה צוחק? אמר להם, ורבי אליעזר שומע, לא, רבי עקיבא לא מסתתר. כל זמן שראיתי את רבי אליעזר הגדול, שאין פשטנו, דובשנו מדביש, ואין יינו מחמיץ, ואין פשטנו לוקה, הכל הולך לו טוב, הוא עשיר. אמרתי, שמא חס ושלום קיבל רבי את עולמו בעולם הזה. אבל עכשיו שאני רואה שקיבל עונש פה, אני צוחק, יוסף ברב שתי עולם הבא. אתה יודע מה זה להגיד ליד הרב שלך את זה? כאילו אתה אומר לרב, תשמע, חשבתי שמרחם. בכיוון שהוא שם, רבי אליעזר מסובב את הראש שלנו, אמרנו, עקיבא? עליי? ככה אתה אומר? אמר לו, אני לא יודע רבות, מה שלימדת אותי אני יודע. מה אתה לימדת אותנו? כי אדם אין צדיק בארץ אשר עשה טוב לך. אתה לא עשית אף פעם עבירה? עשית, ואם עשית צריך לקבל את העונש פה. לא קיבלת אף פעם עונש, פחדתי. אמר לו, ניצחת אותי. רבי עקיבא רואה שהוא על יוצא עם בית קודש הקודשים. אלה בוכים והוא צוחק. מה אתם, מה אתה צוחק? מה אתם בוכים? אמרו לו, תראה, מקום שכתוב ועזר הקרב יומת, שהוא על יוצא איך לא נפגע. אמר להם, על זה אני צוחק. שנבואתו של זכריה התקיימה. שיצא שועל בית הקודש הקודשים, אז יתקיים הנבואה השנייה גם כן, עוד ישבו זקנים וסקנות בשערי ירושלים. ועקיבא יודע להתבונן. יודע לראות, הוא יודע להתבודד, לראות דברים נכון. איי, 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 רבותיי, רבי עקיבא, בהתמודדות הגדולה ביותר בתבל, מעשרה הרוגי מלכות מביאים אותו למיטה, מביאים את רבי עקיבא לסרוג את בשרו ובשרקות של ברזל. הוא קורא קריאת שמה, ותלמידים שלו אומרים לו, רבנו זו תורה וזו שכרה, עד כאן. אמר להם, כל ימי הייתי מצטער על מקרא זה, מתי יבוא לידי והקיימנו. אני מחכה להתמודדויות, ולגדולה ביותר. איזה התמודדות? כל מעודיך קיימתי, כל נפשך, בכל לבבך קיימתי. מעודיך? בכל נפשך? אפילו נותן נשמתך? חיכיתי לזה. ונפשו יוצאת באחד. מה זה עד כאן שאמרו לו תלמידיו? אמרו לו, למה עצרת באחד? תמשיך, ואהבת את השם אלוקיך, את השם אלוקיך, זה עוד סופי תיבות, תף, כף, היי. זה שם שאם רבי עקיבא מכוון בו, תקה, מי שעומד שם מת, יכול לחסד את כל המדינה. אמרו לו, תמשיך, עד כאן! אמר להם, אתם רוצים שאני ארוג אותם? כל ימי חיכיתי לרגע הזה, ואני ארוג אותם? חיכיתי! זה רבי עקיבא. זה היו החשמונאים, לא נבלו מהתמודדות, אבל זה גדול עלינו. גדול עלינו? למה אני נלחם? סוס מוכן ליום מלחמה ולשמת ישועה. מי נלחם? ומלחמות אני עשיתי. השם ילחם לכם. מה אנחנו צריכים לעשות? מעשה קטן. את שלנו. אנחנו נעשה את שלנו והוא יעשה את שלו. הם ניצחו או לא ניצחו? או ניצחו. גיבורים ביד חלשים. תראה, עד היום בזכותם כולם נהיים בצ'אט ודוכלים סופגניות. תראה מה זה. התמודדות של אנשים. צריך לדעת להתמודד. אם אנחנו נלמד להתמודד, רבותיי, תדעו לכם, זה כל התורה. אם אדם ידע להתמודד, זה כל התורה כולה. התמודד לשבת ללמוד, זה התמודדות.
פתאום בא לך לקום, בא לך לצאת, רגע, נראה, לא, אני רוצה לברך את השם על הבריאה. אני רוצה, היה פוסק ממשנתו ואומר, מה נאה אילן זה, מה נאה ניר זה, הוא רוצה לברך את השם. מאכילים אותו גחלי רתמים. מה אתם תעסק? ואין צעדים בודם תעסקים לקרוא. המוח פה. זה התמודדות. בהתחלה קשה, אחרי זה, אתה מתרגל, אתה יכול לשבת שעות. הכל זה עניין של הרגל והתמודדות. כולנו יחד נתמודד ונתמודד, ובוודאי צריכים את סייעתא דשמיא, אז מתפללים לשם שיעזור לנו בהתמודדויות שלנו, והקדוש ברוך הוא יעזור שנצליח. ובעזרת השם יתברך, רבותיי, אני רוצה עוד פעם לומר, מוצאי שבת, עזרת השם, מוצאי שבת הזה, זהו היום, זהו יומו הגדול של ארגון קרבנו. פעם בשנה אנחנו ככה מרימים את נס הדגל ומקדשים שם שמיים ברבים, וכל אחד שיבוא ידע לעצמו, חוץ מזה שהוא יחזק את עצמו וזה שהוא יביא איתו, ידע לך, אתה גרמת לקידוש השם גדול. אתה גרמת לקדש, ברוך המקדש שמו ברבים. רבותיי, ערב שאני חושב שלא צריך בכלל לנסות לשכנע מישהו להגיע, כי כל אחד שהיה יודע על מה אני מדבר, כמה הערב הזה גדול, מלא וגדוש בשמחה, בתורה, בהומור, במה שאתם רק רוצים, ממש גדוש, אין דברים כאלה. אנשים באים אליי, אומרים לי, הרב, היינו במקומות, דברים כאלה אין, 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 מה שיש במסיבה אצלכם, אין דברים כאלה. אז לכן אני אומר, רבותיי, זה לא חלילה להתיימר, זה מציאות, זה ככה. אנחנו מנסים לעשות תמיד הכל כדי להביא לבן אדם את ההרגשה הכי טובה שיכולה להיות. לתת לזמר, לתת את המוזיקה שלו כמו שצריך, והציבור ייהנה. לא, רבע שיר ועוצרים אותו, ואין אצלנו את הדברים הללו. דברי תורה כמו שצריך, אנחנו נותנים לכל מיני רבנים ודברים קצרים, ואצלי זה קצת יהיה יותר ארוך הדרשה שלי, ואחר כך בעזרת השם, גם בסוף הרב גלזר, אבל בביניים זה קטנות, ובשאר ממש זה שמחה, וממש בעזרת השם, ככה שכולם מצויים אווירה טובה. אז אני מבקש מכולם, כל מי שרואה אותי עכשיו גם דרך הערוצים וכל מי שיושב כאן, לדאוג להביא גם את האישה. רבותיי, תדעו לכם, היום אמרתי למישהו, הוא סיפר לי על ההתמודדויות שלו בבית עם אשתו. עוד פעם, אנשים מפחדים מהתמודדויות, אשתי לא שומרת, אשתי, תעזוב אותה, זה ההתמודדות שלך. תן, אני רוצה לספר לכם משהו. היה לי תלמיד, חזר אצלי בתשובה, היה לו שיער עד פה, בלונדיני, מיני כחולות, יפה תואר. הוא בא עם חברה שלו לשיעורים שלי. בסוף הוא טס לחוץ לארץ, הוא טס ספר אנשים, הוא טס לחוץ לארץ, נעלם לי, הוא התחזק קצת, נעלם, חזר להיות חילוני גמור. יום אחד הוא עוד פעם חזר, עוד פעם תפסתי אותו מהשיניים, ברוך השם חזר בתשובה, הוא והחברה שלו והתחתנו. בנה בית של תורה, פעילי פלאות, זקן כזה יותר ארוך משלי יש לו. אין דברים כאלה. יום אחד הוא בא אליי, תמיד הוא היה שואל אותי, כבוד הרב יש לי שאלה. מה קרה? הרב, המצב בטטה, מה? אשתי הורידה את כל הבגדים, את המטפחת, הולכת עם גופי, אתה לא מבין, נהייתה זמרת. זמרת, שרה לפני גברים, נשים, עם בגדים ירחם השם. הרב, אני מתגרש. אמרתי לו, אתה לא מתגרש. מה אני עושה איתה? אמרתי לו, מה אתה עושה איתה? כלום. לא מדבר איתה ולא מתעסק איתה. אתה ממשיך להתנהג רגיל. אתה רק מעודד, אתה רק מלטף, הכל יהיה בסדר. רב! אמרתי לו, אתה רוצה להחריף רב? יש רב קו אם אתה רוצה. זה מה שאני אמרתי, זה מה שאתה עושה. אמרתי לו, אתה תראה שהיא בסוף תעקוף אותך. היום רבותיי, אשתו זה אחד הרבניות שעושות ערבי הפרשת חלה ורבנית וזמרת, היא שרה לנשים. היא עושה את מה שהיא צריכה. אתם יודעים, פעם מישהו בא לרב שח, פגשתי את הרב אחד בסכונה שלנו, רב סור, הוא סיפר לי. הוא אומר, לפעמים אנשים עוצרים בן אדם ממה שהוא אוהב, אל תעצור אותו. הוא אומר, הרב שח, עליו השלום, הגיע אצלו, יש צייר שקוראים לו יוני גרנשטיין, ראיתם פעם את הציורים שלו במשניות וכו'? הוא מצייר מטורף. הוא עצר את עצמו מלצייר, שהוא היה חילוני, היה צייר גדול, הוא עצר את עצמו והיה לומד תורה. הוא הגיע לרב שח, ורב שח קלט על הפנים שלו עננה. אמר לו, תגיד לי, מה יש לך? אמר לו, לא יודע, אין לי סיפוק. אמר לו, תגיד לי, מה אתה עשית פעם? אמר לו, הייתי צייר. אמר לו, והיום? אתה מצייר? אמר לו, מה יש לי צייר? מה, אני לומד תורה. אמר לו, רב שח, תדע לך, זה יוריד אותך לשאול תחתית, אתה תהיה גוי בסוף, לא חילוני. תתחיל לצייר. מה? אני אצייר עוד פעם? אמר לו, כן, תצייר בקדושה, לא יודע מה שצייר, צייר. הוא אמר, אתם לא מבינים, זה הרים אותי לשמיים. זה החזיר אותי, פתאום ראיתי, וואו, זה מה שחזר לי. אסור למנוע אדם את מה שהוא אוהב. זה בונה אותך? זה החיים שלך, אתה אוהב את זה? תעשה את זה. שאנשים פעם היו מנגנים, היום הוא לא מנגן, זה ביטול תורה. מה אתה בלבל את המוח? נגן לשם, תשמח, תהיה. אדם צריך לדעת, הנפש צריכה גם את שלה, זה חלק מהחיים שלנו.
לכן אני אומר, רבותיי, אמרתי לו את זה, וברוך השם, הוא בא אליו, אומר לי, הרב, אתה, אני לא יודע איך אתה אמרת דבר כזה, זה פעילי פלאות מה שהוא הולך כאן. תדעו לכם, רבותיי, צריך לדעת, יש לפעמים התמודדויות, השם נתן לך להתמודד איתן, הכל יהיה בסדר, לא צריך להיכנס ללחץ משום דבר, נבעלים ועושים טעויות. תרגע, תוריד, הכל יהיה בסדר. קבל השם חזק ויאמץ לבך וקבל השם ברור עמי איתנו וזכה אותנו שבאמת המוצלח בוצא שבת הזה וזר שם תהיה מסיבה מוצלחת בכל מכל כל נזכה לקדש שם שמיים ברבים אמן כן יהי רצון